שלום, היום במדע בבית נלמד איך לנפח בלון באמצעות הכוח של הכימיה. שלום, היום במדע בבית נלמד איך לנפח בלון באמצעות הכוח של הכימיה. נמצאת איתי העוזרת הנאמנה חנה, ואנחנו נלמד היום לנפח בלונים באמצעות הכוח של הכימיה. כל מה שצריך של הניסוי הזה זה כמובן בלון, בקבוק זכוכית ריק וקטן, חומץ, וסודה לשתייה שאפשר למצוא בכל סופר. אז דבר ראשון, חנה, שימי בערך שתי כפיות של סודה לשתייה בתוך הבקבוק. בואי, אני אעזור לך. אני אחזיק. הנה, עשיתי מיד שלי משפך. זה לא חומר מסוכן ואפשר לגעת בו. יופי. עכשיו נמלא את הבלון בחומץ. בואי חנה, תעזרי לי ונמלא את הבלון בחומץ בזהירות. גם בחומץ מותר לגעת. עוד. נמלא אותו עד שזה מגיע לשפת הבלון. לא לשפת הבלון, יותר נכון לשפת... זהו! עד... נשאיר לצוואר ריק. עכשיו, מלבישים את הבלון על הבקבוק, ולפיינאלה אני אתן לחנה. מלבישים את הבלון טוב, כבר כמה טיפות חומץ נפלו, וכל מה שצריך זה לשפוך את התוכן של הבלון על התחתית, בבת אחת, 3-4 ו... מה שקורה זה שהחומץ מגיב עם הסודה לשתייה, נפלט פחמן דו-חמצני שמנפח לנו את הבלון. וואו!